התורה היא כל כך מתוקה, כל כך טובה. אין בתורה מילה מיותרת. בני אהרון זה הכהנים. הכהנים זה בני אהרון. אם דומה הרב למלאך, תלמד תורה מפיו, ואם לא, אל תלמד תורה מפיו. מוות, שכול, צער, עוגמת נפש. אדוני הרב, אתה מדבר עם אנשים? אל תדבר איתם על מוות. כי מלאך השם צבקות. ובחרת בחיים, בשמח, מאושר. ובחרת בחיים. על דברים שמפחידים, על דברים שמאיימים, לא זו דרכה של תורה. ערב שבת שלום, פרשת אמור, ל"ג בעומר, יום הילולה של אדוננו רבי שמעון בר יוחאי, ימליץ טוב בעדנו אדוננו בר יוחאי. התורה פותחת בפרשה, אמור ואמרת אל הכהנים בני אהרון. כהנים בני אהרון. אין בתורה מילה מיותרת. בני אהרון זה הכהנים. הכהנים זה בני אהרון. נביא מלאכי בפרק ב' מביא את הפסוק הבא: כי שפתי כהן יבקשו דעת ותורה ישמעו מפיו, כי מלאך השם צבקות. הגמרא במועד קטן י"ז מביאה לנו: אם דומה הרב למלאך תלמד תורה מפיו, ואם לא, אל תלמד תורה מפיו. הכהן שמופיע לנו כאן בתורה זה לאו דווקא הכהנים בני אהרון, אלא מדובר על אלה שאנחנו לומדים מהם את התורה. כי שפתי כהן ילמדו דעת, ישמעו דעת. זאת אומרת שהתורה באה ואומרת לנו פה ציווי לאלה שמוסרים את התורה לנו. מה התורה שימסרו לנו? לנפש לא ייטמע בעמיו. אדוני הרב, אתה מדבר עם אנשים? אל תדבר איתם על מוות. אל תדבר איתם על שכול. אל תדבר איתם על כאב. אל תדבר איתם על צער. אל תגיד להם תלמדו תורה, תשמרו מצוות, תקיימו את מה שהשם רוצה, כי אם לא, מוות, שכול, צער, עוגמת נפש, לנפש לא ייטמע בעמיו. אל תדבר איתם על מוות. אמור אל הכהנים בני אהרון, לנפש לא ייטמע בעמיו. על מה כן תדבר איתם? ראה אנוכי נותן לפניכם היום החיים והטוב, ובחרת בחיים. דבר איתם על החיובי, על הטוב, על המתיקות, על הרוגע, על השלווה. זה מה שהתורה והמצוות ייתנו לנו, לא חלילה בדבר הרע. בארצות הברית, פוסק הדור, רב מוישה פיינשטיין, באותה תקופה, לחיות בארצות הברית כיהודי הייתה מסירות נפש. בכל עבודה שהגעת להתקבל כיהודי, תנאי סף, עובדים 7 ימים בשבוע. יהודים החליפו עבודות כל שבוע. הבוס פיטר אותו, אתה לא עובד בשבת, לך הביתה. ואנשים במסירות נפש שמרו על השבת. וזו הייתה מלחמה לא קלה. היו 2 משפחות. 2 אבות, מסירות נפש, החליפו עשרות עבודות. במשפחה אחת הילדים, כולם זרע ברך השם, שומרי תורה ומצוות. בבית השני, אף ילד לא המשיך לשמור תורה ומצוות. באו לרב מוישה פיינשטיין, אמרו לו, כבוד הרב, 2 האנשים הללו מסרו נפש למען השבת. שניהם פוטרו מהעבודות פעם אחר פעם. למה הוא זכה לילדים טובים, והוא זכה לילדים שעזבו את התורה והמצוות? אמר לרב מוישה פיינשטיין, ההבדל הוא אחד. הראשון, שזכה לילדים טובים, שומרי תורה ומצוות, הוא בא הביתה כל שישי בערב, לאחר שהוא פוטר מהעבודה. הוא בא שמח, מאושר, שמח עם הילדים. ברוך השם, בזכות השבת, אנחנו שומרים אותה, נקבל את כל הטוב. הילדים קיבלו מסר מאבא כמה טוב הוא השבת, כמה מתוק הוא השבת. אבא השני היה מגיע ביום שישי הביתה, בגלל השבת פיטרו אותי מהעבודה. פעם ועוד פעם ועוד פעם. מה המסר שהילדים קיבלו בבית? שהשבת זה בעיה. השבת גורמת לפיטור מעבודה. השבת גורמת לעוגמת נפש לאבא. מה אומרים הילדים? אנחנו לא רוצים שבת, אנחנו לא רוצים צער, לא רוצים עוגמת נפש. האבא פה דיבר על חיים, ופה הוא דיבר על מוות. פה הוא דיבר על טוב, פה הוא דיבר על רע. ובחרת בחיים. כשאנחנו מדברים עם אנשים,
לא לדבר איתם על דברים קשים, על דברים שמפחידים, על דברים שמאיימים. לא זו דרכה של תורה. ובחרת בחיים. ולכן התורה אומרת, ואמרת אל הכהנים. מי זה הכהנים? כי שפתי כהן ילמדו דעת. ישמעו תורה מפיהו, כי מלאך השם צבקות. אותו כהן אמור אל הכהנים, לנפש לא יטמע בעמיו. ייתן השם. שנדע להפנים את זה ליום יום. התורה היא כל כך מתוקה, כל כך טובה, כל כך עושה טוב לאדם שלומד ומקיים אותה. אין צורך לדבר על איומים והפחדות. זו לא דרכה של תורה. שבת שלום ומבורך. אני רגילה שאתם שומעים, אנחנו באמת שומעים.